בתחילת המשימה, פרסום המשימה של בניית המשכן בפרשת ויקהל, התורה מקדישה מספר פסוקים למצוות השבת. הדבר הזה הוא קצת תמוה, הרי כל הפרשה כולה מדברת על איך בונים את המשכן, ואילו בהתחלה מדברים על השבת. כנראה שיש קשר מהותי בין מצוות השבת לבין מצוות המקדש. ואכן, חז"ל אמרו לנו שכוונת הכתוב היא לומר שלא בונים את המקדש בשבת. ועד כדי כך שמזה לומדים מהן המלאכות האסורות. לומדים כל 39 המלאכות האסורות, כל 39 המלאכות שנדרשות כדי לבנות את המשכן, הן המלאכות האסורות בשבת. אז כנראה שיש קשר בין הדברים. פשוט מאוד. השבת זה המקדש בזמן. ביום השבת יש כבר מקדש בעולם, לא צריך לבנות עוד מקדש. המקדש בשבת הוא בעצם קדושת הזמן. בסעודת השבת, בתפילות השבת, במנוחה של השבת, שם אנחנו בעולם מושלם פעם בשבוע. והמקדש הוא שבת במקום, במרחב. בעצם מדובר פה על שני אופנים שונים של התגלות העולם המושלם בעולמו של האדם, או בזמן או במקום. בזמן בשבת, במקום בבית המקדש. ולמה 39? 39 מלאכות, פשוט מאוד. הרי נאמר לנו באחד מהספרים הקדמונים של סתרי תורה, ספר יצירה, שהעולם נברא ב-22 אותיות ו-10 מספרים. ואז יוצא שהמבנה של העולם בנוי על אותם 32 נתיבים. 22 אותיות, שזה העולם של האיכות, 10 מספרים, זה העולם של הכמות, 10 ועוד 22, יוצא 32. אבל יש 7 אותיות, שכאשר שמים בהם דגש, אותה נקודה פנימית, הם משנים את המבטא שלהם, בית וית, למשל, פי פי, יש 7 אותיות כאלה. אז צריך להוסיף ל-32 הנתיבים, עוד 7 אותיות, ואז יש לנו 39. אפשר גם להיכנס לפרטי הפרטים של המלאכות של שבת ולראות לאיזה אות או לאיזה מספר מתאימה כל מלאכה. לא נעשה את זה, נשאיר את זה לסקרנותם של המתעניינים.